חברת הכנסת של יחימוביץ', ערב טוב. ערב טוב, יצחק. אז מה להגיד לך, כמו ביאליק, שלום רב שובך, ציפורה, נחמדת, אני לא יודע, במקרה שלך, מארצות החום לאולפן הזה. אם תחזור... לא אולפן הזה, האולפן, אולפן שלוש. אם תחזור בך מעניין ההסתייגות מהנחמדת, אז אני אענה לך. כן, את נחמדה. תלוי למי, כשהוא צריך. למי שמגיע לו. אבל כן, אין ספק שזאת שיבה נוסטלגית לאולפנים. אמנם אנחנו באולפן 9, שהוא לא האולפן ששידרתי ממנו את הכל דיבורים, ואנחנו מול אולפן 3 שממנו שודרה התוכנית הכל דיבורים. וזה לא עושה לך שום געגועים? כשאני הגשתי וערכתי אותה במשך 7 שנים, וכן, זאת הייתה... 7 שנים טובות, אני מוכרח להגיד. תראי, גם רזי היה בסדר גמור, וגם אחריו היה בסדר. את היית בסדר גמור. זאת עובדה. בסדר גמור מפיך, זו מחמאה מפליגה, ואני מודה לך. ואני רוצה להגיד לך שגם מבחינתי אלה היו 7 שנים מצוינות מבחינה מקצועית, מבחינת הצוות הנפלא שעבדתי איתו, בהחלט שנים ששווה להתגעגע אליהן. ואין לך שום ככה מחשבה שנייה כשאת רואה את האפשרויות שלא היו שלך יותר? זה ציטוט ספרותי מה שעשיתי עכשיו, אצל איטלו קלווינו נדמה לי, אומר שכל דרך שלנו בוחרים אותה בערים סמויות מן העין, היא כבר הדרכים האחרות שאותן כבר לא... אליהם כבר לא נגיע לעולם. זה נכון, תראה, בכל צומת דרכים, כשאתה בוחר במסלול מסוים, מתוך כמה התפצלויות אפשריות, איבדת את כל ההתפצלויות האחרות. אבל כיוון שאת מה שאני עושה היום, אני עושה מתוך אמונה שלמה ומתוך כוונה גדולה, אז אין לי רורי חרטה. אם יש לי געגוע למשהו שעשיתי כעיתונאית, זה באמת לרדיו, אומנם אחרי זה נכון, רציתי כמה שנים טלוויזיה. נכון, הרדיו עושה בטלוויזיה, מה בבחינות? כן, זה מדיום יותר מעמיק, יותר מיידי, יותר מדויק, עם פחות פסדות חיצוניות, ולמרות שגם את הטלוויזיה אהבתי, בכל זאת, אם יש משהו שבאמת נגע בי והרגשתי שאני עושה אותו מעומק ליבי, זה את הרדיו. ומארצות החום, תשמעי, תמיד הייתי שומע מחברי כנסת ותיקים, אורי אבנרי למשל, על מיזוג האוויר בכנסת, צוללת, הוא אמר, חסר שם חמצן, וכשאין חמצן, כידוע, רמת המוח יורדת פלאים. זה לא מה שהרגשת. יש לי שתי תשובות לדבר הזה. קודם כל, בטח שלא הרגשתי פחות אתגר אינטלקטואלי, להפך אפילו. העבודה כפרלמנטרית שלוקחת ברצינות את העבודה שלה, היא עבודה מאוד מאוד מאתגרת, הרבה יותר מאתגרת מלהיות עיתונאית. בוא נאמר שכדי לבוא לסתם דיון שבשגרה בוועדת כספים, אני צריכה לקרוא חומר ולבוא מוכנה פי כמה וכמה מאשר ההכנות שהייתי עושה לגילוי דעת באולפן שישי, וגם שם עבדתי קשה. אז מבחינת העניין והעומק וריבוי התחומים והאתגר, לחלוטין אין ירידה, אבל... צדק אורי אבנרי בהגדרה שלו את משכן הכנסת כצוללת, זה יקום חלופי, ונורא קל להתבלבל. יש שם מיזוג אוויר אחר, העונות... באמת חסר חמצן? לא חסר חמצן, אבל עונות השנה חולפות, כאילו אתה נמצא באיזה כיפת זכוכית מוגנת. הדינמיקות הפנימיות לא משקפות בהכרח את מה שקורה בציבור, וכאן צריך להיות מאוד מאוד זהיר, לא לחשוב שהיקום החלופי הזה הוא המציאות האמיתית, ולהיות כל הזמן קשוב למה שקורה. קורה באמת בחוץ, בציבור. תשמעי שלי, אני הייתי עכשיו יכול למנות לפחות 10 סתירות פנימיות בך, ומה יותר נחמד לתוכנית רדיו, כמעט שעה, מאשר להתעסק עם הסתירות הפנימיות שבנו. אז אני אמנה, נניח 3, אחר אם תרצי אני אמנה עוד 2, ותגיבי עליהם. אז נתחיל מהדברים הכי ככה, אני יודע, קונקרטיים והכי פוליטיים של עכשיו. תראי, מצד אחד את מורדת בעבודה, ומצד שני את לא עם המורדים, ואת הולכת עם איני, שהוא בעצם מה הבסיס של הממשלה הזאת, ולא עוזב את הממשלה. סתירה אחת, סתירה שנייה, אני יודע, את... מה, אני לא אוכל לענות על סתירה? טוב, תני אחד אחד, תתחיל, כן, כן, אחד אחד. כי פחות בסוף, בסוף אני אבחר את מה שנוח לי, אתה יודע. כן, לא זאת השאלה, תגידי, כמו כל המרואיינים האלה. תראה, הסיטואציה
הפוליטית שמפלגת העבודה נמצאת בה עכשיו היא סיטואציה משברית, באופן חד משמעי, גם מבחינה ערכית ואידיאולוגית, גם מבחינה ארגונית ודמוקרטית, גם מבחינת המעמדה בציבור. בתוך הדבר, אני מאמינה בערכי תנועת העבודה, אני מאמינה בחשיבות העצומה שיש למפלגת העבודה בציבוריות הישראלית, בדמוקרטיה הישראלית, בבנייתה של מדינת ישראל. בכל זאת אמרת לאחרונה, יותר בקיצוניות מאשר בעבר, שלא מקדשים מסגרת מפלגתית. לא, לא, אמרתי את זה אפרופו דיון בחוק מופז. אפרופו, אבל אמרת. בחוק מופז שהסברתי את ההבדל בין פרישה אידיאולוגית לבין פרישה קוניקטורלית, שגם היום אני חושבת שאסור לכלוא אנשים בכוח במסגרת מפלגתית, אם המסגרת המפלגתית מתנכרת ומשנה את אורה. אבל אני, יש לי כבוד עצום ואפילו אהבה למסגרת הזאת שקוראים לה מפלגת העבודה. לא תפרשי. ובתוך הדבר הזה אני כן מודעת לבעייתיות הגדולה שיש בקיום המפלגתי של מפלגת העבודה היום, כשהיא מסתופפת בצילו של הליכוד, הזהות שנתפסת בעיני הציבור בין נתניהו לבין ברק, המשבר הערכי שבא לידי ביטוי במיוחד בנכונות ההיסטרית להפריט את קרקעות המדינה, שזאת בעיניי החלטה היסטורית חסרת תקדים מבחינת חשיבותה, שכמובן אני מתנגדת לחלוטין. ובתוך זה אני נשארת במסגרת הזאת, אבל כן כשצריך אידיאולוגית אני קוראת עליה תיגר. הרי ההישארות שלך יש לה גם משמעות ארגונית מרחיקת לכת, כיוון שהמורדים צריכים חמישה, את החמישית, ואת החמישית שלא מצטרפת לארבעה, וכך מונעת אותם מלממש את מה שהם רוצים. אני, זה רב משמעות. אני ממש לא בחרתי בחיים הפוליטיים כדי לממש את רצונם הפוליטי של אדם כזה או אחר שקצה נפשם במסגרת שהם חברים בה. מעולם לא נתתי להם יסוד להניח שאני אצטרף. אגב, הם יכולים לפרוש בכל רגע נתון בלעדיי. הם צריכים אותי מסיבה אחת, כי החבר כנסת החמישי שמצטרף מספק את מימון המפלגות. אז אם מדובר באנשים שבאמת קצה נפשם אידיאולוגית במסגרת והם הגיעו למסקנה שזו העת להקים מסגרת אחרת, הם מוזמנים לעשות זאת בלעדיי, בלי מימון מפלגות. אני גם, זה מקומם אותי לחשוב שאני המכשיר לטובת בניית גוף כזה או אחר, ואני אעשה את השיקולים שלי, אני אהיה נאמנה לדרכי, נאמנה לציבור הבוחרים. יש אבל בוודאי פוטנציאל של עזיבה בכל זאת בתוך השיקולים האלה שלך. תראי, רב קשה עם ברק יותר מאשר בעבר בשבועות האחרונים, בעיקר בעניין חוק הקרקעות, והיו חילופי הדברים האלה שפורסמו גם בעיתון, את לא מבינה, וכל ה... זה לא היה אגב, זה הדברים האלה. זה לא היה? לא. הוא חושב שאת כן מבינה. לא, הם פשוט לא נאמרו, אבל אני לא אתחיל להיאבק בכל בדל מילה שנאמרה או לא נאמרה, הייתה בינינו מחלוקת מאוד מאוד גדולה, אבל אני חייבת לומר לזכותו שמעולם הוא לא נקט בביטויים משפילים או מעליבים. אני חושבת שזאת מחלוקת אידיאולוגית פאר אקסלנס, לקבל החלטה על מכירת והפרטת קרקעות המדינה, ואני לא מתביישת לומר קרקעות הלאום, זאת החלטה היסטורית שאני לא חושבת שאדם אחד יכול לקחת אחריות על החלטה כזאת שהיא כל כך משמעותית בתולדות הציונות. דבר כזה ולכן, כל כך משמעותי הוא לא סיבה בכל זאת לעזוב? הוא קו פרשת מים בלי שום ספק. והוא מחייב... הוא היה זור הביטוי הזה פרשת מים. והוא מחייב... שפירושו מה? והוא מחייב חשבון נפש מאוד עמוק. שפירושו מה? אבל האצבע הקלה הזאת על ההדק בפירוק מסגרות, בפרישות, בפילוגים, אין לי כבוד גדול אליה. אני בן אדם שלמרות שיש גם לו... גם למפאי אף פעם לא היה כבוד אל זה, זה טראומטי לחלוטין. נכון, במפאי. נכון, זה טראומטי. פילוג זה דבר טראומטי, זאת החלטה בעיניי מאוד משמעותית, מאוד יסודית, מאוד הרת גורל. אני לא יושבת עם האצבע על ההדק ומאיימת אם לא תעשו כך וכך, אני אפרוש. אני כן מנהלת את האימותים הערכיים שלי, אבל אני לא... אתה יודע, יש עכשיו מין טרנד כזה שאומרים לי, תפרשי, תפרשי. אתה חייב לחשוב לאן אתה הולך. מה המסגרת החלופית, באיזה מידה המסגרת החלופית תאפשר לך את קיום סדר היום והשקפת העולם שלך יותר מהמסגרת הקיימת? מה סיכויי התכנות של מסגרת כזאת? האם באמת להתנכר לכל מה שתנועת העבודה מייצגת? מדובר כאן בסוגיות באמת הרות משקל, ואני לא מוכנה להיכנע לאיזה טרנד פופוליסטי עכשווי. אתה יודע, יש רצון כזה לעשות את הדברים מהר מהר, להגיע להחלטה עכשיו, כדי לספק
לתגמל איזשהו סיפוק מיידי. אני לא עוסקת בסיפוקים מיידיים, אני רצה למרחקים ארוכים, אני לוקחת בכובד ראש כל מהלך שאני עושה, גם פוליטי, גם פרלמנטרי, וכן, אני לא מתכוונת להיכנע ללחצים האלה בשום מקרה. בואי נדבר, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', על סתירה אחרת שקשורה לסתירה הראשונה, זה הכל מעניין לעניין באותו עניין. מצד אחד, את התנגדת בתוקף גדול לכניסה לממשלה, וגם טען שלברק לא תהיה השפעה, זו מפלגה קטנה, לא תהיה לה השפעה. בסופו של דבר, הממשלה הזאת עם ברק נוצרה במידה רבה על בסיס ההסכם שאיני, האיש שאת הולכת איתו, יצר. עסקת החבילה הייתה הבסיס בעצם לכניסה של ברק לממשלה, וגם בסיס להישגים שטען שלא יהיו למפלגת העבודה בתוך הממשלה הזאת, וגם בתחום המדיני. מתברר שברק הוא בכל זאת הוא מהגורמים שהצליחו במידה מסוימת לדחוף לכיוון שתי מדינות, והוא זה שמנהל את השיחות עם האמריקאים בעניין ה... לבני, מהתיאור הזה שלך נראה שאנחנו כבר חיים ביקום של שתי מדינות לשני עמים. לא, רחוקים מאוד מזה. ואנחנו בשלום כולל במזרח תיכון חדש. זה גם תשובות על השאלות. לרגע חשבתי שאולי אני לא מעודכנת. כן, יש גם תשובה. נו, אז עכשיו התשובה. טוב, תראה, קודם כל, בוא נעמיד דברים על דיוקם. אני התנגדתי לחלוטין לכניסה של מפלגת העבודה לממשלה. אני חושבת שזו הייתה טעות טרגית. אני חושבת שכבר אמרתי, החשיבות של מפלגת העבודה למרקם הפוליטי הדמוקרטי במדינת ישראל היא כל כך חשובה עד שאסור לה להתאבד. וההימהלות הזאת בליכוד היא סוג של שגיאה פוליטית שהמשמעויות הערכיות שלה הן מרחיקות לכת. אבל אין ספק שבתוך הדבר הזה ואת העניין המדיני באמת אפשר לשים בצד, כי הרי לא קרה שום דבר, בוא נודה. אין ספק שההישגים של אופר במסע ומתן הקואליציוני הם ממש מוקסמו עד הקצה האפשרי. נו, וזה הכי מעניין אותך. נכון. ולכן אני שמחה בהישגים האלה. אז למה לא הצטרפת מברכת עליהם? בתעשייה כמו שסיפרת שהציעו לך? רגע, תן לי רק להשלים בעניין הזה. כל ההישגים בתחום יחסי העבודה שהשיג אופר עיני, ובואו לא נקרא לזה בשמות אחרים, אלה הישגים של אופר עיני במסע ומתן הקואליציוני, שאגב, אלמלא הוא היה, אף אחד לא היה מעלה על דעתו להעלות אותם בכלל. גם ברוש, יש שברוש יישאר בהסכם, לא? אז תני לו איזה מחמאה. קודם כל, אני מאוד מעריכה את שרגא ברוש. אני חושבת שהשותפות בין אופר לשרגא היא שותפות שהיא פשוט מין פרח בשדה חוכם, כיוון שבמשך בעשור האחרון ואפילו יותר מכך, התרגלנו לכך שזירת יחסי העבודה במשק היא שדה קרב מדמם, שבו המעסיקים נגד העובדים והממשלה היא נגד זה, והרי זאת עיוולת, כי הרי המטרת כולנו, עובדים ומעסיקים כאחד, לייצר כאן מדינה שאנחנו אוהבים לחיות בה ושיש בה ביטחון תעסוקתי, ויש יעדים משותפים, ובאמת הברית הזאת בין אופך לשרגה, היא אמנם בין היתר היא בגלל כימיה אישית, אבל יוצרת סוג של אחריות לאומית חדשה שאנחנו לא מכירים, של הזיווג הזה בין המעסיקים עובדים כגוף אחד. אבל היא גם מצמצמת את המערכה שבין ועדי עובדים לבין מעסיקים. תראי, יש בעניין הזה, בהסכמים כאלה מראש, דבר שמעקר מידה מסוימת את המערכה שאת כל כך רוצה בה, של יחסי עובדים מעבידים. זה נכון. ברגע ש... השאלה איך אתה תופס את ההסתדרות? האם אתה תופס את ההסתדרות כארגון מחאה? או האם אתה תופס את ההסתדרות כיסוד מיסודות המשק. אני כסוציאליסטית וכיוניוניסטית, וכמי שחושבת שההתארגנות היא זכות בסיסית, כמעט כמו לחם לאכול, אני חושבת שלטובת העובדים ולטובת השקפת העולם הסוציאליסטית שלי, כדאי מאוד לכולנו שההסתדרות לא תהיה תנועת מחאה צודקת ושולית, אלא יסוד מיסודות המשק, וכשאתה יסוד מיסודות המשק, אתה מתפשר. כל הזמן, אין ברירה. אז עדיין לא הבנתי, אם הוא השיג את כל ההישגים הנפלאים האלה, ועל בסיסם הוקמה הממשלה עם ברק, למה את כל כך רוגזת? קודם כל אני לא רוגזת. אני ממשיכה בעבודתי באופן שוטף, הדוק, מאוד אינטנסיבי, וכמובן מתמקדת במאבק בהפרטות, בתקציב, בחוק ההסדרים, בכל הדברים שהם המטריה שלי, בחוקי עבודה, בזכויות עובדים. אני מאוד שמחה על ההישגים האלה, במהלך העבודה על החוקים האלה, בוועדות, כמובן שקידמתי אותם ונטרלתי כל ניסיון לתקל אותם. צריך להגיד שזה קוש דברי אמת, האמת היא באמת, לא, להישגים, אין ספק בזה בכלל.
כן? לא, הכל נכון, אבל עדיין עם כל ההישגים האלה, אני חושבת שהשותפות הקואליציונית הזאת היא לא בריאה ונזקיה רבים מתועלתה. זה גם סוג של ישיבה בתוך ממשלת ביבי, ליברמן, שס והבית היהודי, אגב, גם עם שס וגם עם הבית היהודי וגם עם הליכוד, יש שם חברי כנסת שאני משתפת איתם פעולה על בסיס קבוע, אבל ישיבה של מפלגת העבודה בתוך הדבר הזה זה משהו שלא כדרך הטבע, ואני חוששת מאוד שהוא יעלה לנו ביוקר בבחירות הבאות. גם פוליטית אישית, תראי, את הולכת עם עיני על ברית מוצהרת שהיא מאוד משמעותית לחיים הפוליטיים שלך, ואיני עושה בעצם מבחינת הקמת הממשלה והכנסת ברק לממשלה את ההפך ממה שאת רוצה. איך זה מסתדר? שוב, אני מונה את רשימת הסתירות. תראה, אנחנו לא יכולים לצפות מבעלי ברית שלנו שיהיו מתואמים איתנו, שיהיו מתואמים איתנו ב100%. אם הייתי מצפה מכל בעל ברית שלי, ואני רואה באופר בעל ברית, הוא אחד האנשים המעטים שמבינים על מה אני מדברת ועל מה אני נלחמת, שבאמת מבינים את המנוע שלי לפעילות הפרלמנטרית. לו הייתי מצפה מפרטנרים שלי, ויש לי כמה פרטנרים, להיות תאומים סיאמיים שלי ולהיות זהים אליי גנטית, פוליטית וערכית בכל דבר, לא היו לי בכלל בעלי ברית. וכיוון שאני בסוף בן אדם פרקטי, אז אני מקבלת ומכבדת את השונות ביני ובין בעלי הברית שלי, ולפעמים בעלי הברית שלי הם נמצאים מרחק הרבה יותר גדול משאופר נמצא ממני בעניין, בקטע הספציפי של ההצטרפות לממשלה. הוא בחר בדרך הזאת, אני בחרתי בדרך אחרת, ואני מאוד שמחה שזה לא חיבל במערכת היחסים בינינו. בואי נבחר עוד אחד בין, חשבתי לפחות 10 כאלה סתירות, כדי לשעשע את עצמי ואת התוכנית אולי, אבל נבחר רק עוד אחד, ובזה נסתפק בין הסתירות הפנימיות האלה. זה פחות, כבר עניין קצת פחות קונקרטי. תראי, מצד אחד, יש לך ראש לגמרי אוטונומי. כלומר, את רואים לגמרי שהראש לך פועל כל פעם מחדש, ובכל עניין מחדש, ואת לא הולכת בשטנצים. מצד שני, כמו אידיאולוגים, ובמיוחד אידיאולוגים של שמאל, חייב להיות אחוז גבוה של פורמטים, של שטנצים, שאז את תקועה בהם, ואת הולכת בקו הכי, בדרך המלך של השטנץ. פה יש סתירה, שוב, קשה מאוד. קודם כל, אני שמחה שאתה מציין את זה כסתירה. אני שמחה שאתה מציין את זה, כי זה בדיוק ככה. זה מה שתיארת הוא ממש נכון. יש לי השקפת... שאני אגיד דברים לא נכונים? לא, כן. כי אני גם לא רואה בזה סתירה. אני רואה בזה, אני חושבת שאנחנו צריכים, קודם כל, אני חושבת שאדם לא צריך בכלל להיכנס לפוליטיקה, אם אין לו אידיאולוגיה. ואידיאולוגיה זה אמונה. זאת אומרת, אני, השקפת העולם שלי היא אמנם לא אמונה דתית, אני לא אדם דתי, אבל היא מתקרבת במידה רבה לאותו בסיס ערכי, שהוא גם הבסיס הערכי של אדם אמוני, או אדם מאמין. כן, זה סוג של אמוניות חילונית, את חושבת? כן, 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 המחויבות שלי כולל היתרונות של דת, כולל הרגשות רוממות לפעמים, של טרנסנדנטיות אפילו, לגבי צדק או לא יודע מה. לא צריך להיסחף, אבל כן, אבל כן, גם תחושת ייעוד וגם תחושת שליחות וגם תחושה של צדק, ואני חושבת שזה דבר שהוא מאוד נחוץ לאדם. אני אגב לא אומרת שכולם צריכים להיות בזהים להשקפת העולם שלי, אבל אני חושבת שהשקפת עולם ואידיאולוגיה היא הכלי הראשוני להתקיים בעולם הזה, קיום שהוא לא קיום בהמי, אלא קיום שהוא ערכי. ואגב, גם הילדים שלי, אני חושבת שהדבר הכי טוב שאתה יכול לצייד בו ילד זה עולם ערכי מאוד מאוד מפותח, ואז הוא כבר יכול להתנהל לו בעצמו בחופש, אבל אתה יודע שיש לו את הבסיס הטוב של ההגינות, של הצדק, של המוסר, של השאיפה לעולם טוב יותר. ובתוך זה, כן, נכון, אני אוטונומית, ואני לא נעולה על שטנצים, ואני מוכנה ללמוד, ואני מוכנה להשתנות, ואני מוכנה גם לראות מציאות משתנה, והמציאות משתנה, אבל כל זה מגיע מתוך הבסיס הערכי. מה יהיה בסוף עם העבודה? את נורא רוצה שהיא תתקיים. מאוד. ותשמעי, בלי להביע פה דעות פוליטיות, מה שלא עושים בכל ישראל במצבים כאלה, אני מכיר את מפלגת העבודה הרבה שנים, בואי נגדיר את זה ככה, המון שנים. ועוד מימי בן גוריון כמעט. יותר ממני, יש לך יתרון עליי. תשמעי,
בשירת הרומנטיקה אמרו child is father of the man, כלומר הצעירים יש להם יתרון גדול על המבוגרים. אבל טוב, הלך דווקא, היתרון הוא שלך, אם כך. זה שאתה קורא לי צעירה זה מאוד יפה. אתה יודע, זה דבר מעניין שקרה לי בפוליטיקה, כן? כשהייתי בטלוויזיה, הייתי בין המגישות היותר מבוגרות כבר. אתה יודע, הדור של אמנם לא דליה מזור ושרי רז, אבל נאמר בערוץ 2 הייתי כבר בין המגישות שאני כבר בשנות ה-40 שלהן. וכשעברתי לפוליטיקה, פתאום ניתנו לי נעורי נצח. פתאום אומרים, אתם הצעירים ומצביעים עליי. זאת אומרת, התחלתי את החיים, את הקיום החדש בפוליטיקה, שזה מאוד נחמד. נו, אז מה יהיה עם מפלגת העבודה בקיצור? קודם כל, כמו שאתה אמרת וכמו שאני אמרתי, חשוב מאוד מאוד שהיא תתקיים ותחיה ותתעצם ותפרח ותהיה כוח פוליטי אלטרנטיבי. צריכים להתקיים בשביל זה כמה דברים. ואני לא רוצה בכלל להיכנס לעניינים פרסונליים, אני חושבת שהסוגיה היא לא פרסונלית. לא פרסונלית? לא. התקפות על ברק לא מוצדקות? לא, אני חושבת, מה זאת אומרת מוצדקות? כל דבר לגופו יכול להיות מוצדק, אבל אני חושבת שבהם... המורדים אומרים עליו דברים קשים מאוד. הסוגיה... כולל הזכור של כל מיני דיקטטורים וככה. טוב, אני לא משתמשת בשפה הזאת. אני חושבת שגם השתלחויות במורדים וגם השתלחויות בברק, הן יכולות להיות מוצדקות לסוגן באופן ענייני. שבס, כל מיני כאלה. אבל כן. אני חושבת באמת שהבעיה היא לא פרסונלית. אני חושבת שהבעיה היא קודם כל בעיית הקהלים והגיוס, וכל... אני עובדת עם הרבה מאוד אנשים צעירים, כלומר הפעילים שלי, הקהלים שלי, האנשים שאני מתכתבת איתם, הם אנשים צעירים וערכיים. בעניין הקרקעות, מה שהיה באמת נחמד לראות, אני מודה. כן, נחמד, כן. נחמד, אבל זה לא קרה סתם, זה קרה בגלל שיש מסות עצומות של אנשים צעירים שכמהים לתוכן, הם כמהים לתוכן אידיאולוגי, והם לא ריקנים, והם לא מבלים את חייהם בקניונים, והם לא חושבים רק על התעשרות אישית. מה שהם רוצים בעתיד זה חיים פוליטיים? לא, היה שם התארגנות של באמת אלפים רבים של כן. חבר'ה צעירים שבאמת באמת הרגישו שפוגעים להם בציפור הנפש, והם התגייסו למאבק פוליטי וערכי פשוט מרשים. זה היה מחמם לב, והיה שם עוד דבר מחמם לב, זה החיבור בין ימין ושמאל, בין גרעיני נחשון של בני עקיבא לבין הנוער העובד והלומד, מחנות עולים, השומר הצעיר. המוטיבציה שלך היא בעיקרה סוציאלית, המוטיבציה שלהם היא לאומית, הם לא רוצים שערבים ישתלטו על אדמות הלאום, זה לא אותו דבר. אני קצת חולקת על ההבחנה הזאת. קודם כל המוטיבציה שלי היא גם ציונית, אני ציונית. יש לך בעיה שערביי ישראל יקנו אדמות בארץ? בוודאי שלא, אני בן אדם שוויוני, זה לא מגיע מהמקום הזה. לא, זה מגיע מהמקום של, הרי מה זה ציונות? ציונות זה בפעם הראשונה אחרי 2000 שנות גלות, העם היהודי לקח אחריות לגורלו. לקח אחריות לגורלו ולא היה כעלה נידף ברוח על פי רצון הגויים. ולקיחת האחריות הזאת התרגמה להקמת מדינה, שבה אנחנו אדונים לגורלנו ואנחנו מעצבים את עתידנו. וכאן אנחנו נסוגים אחורה מאותה ציונות סוציאליסטית לשיטתי, ומפנים את המדינה שבנינו מתוך ההכרה הציונית, מפנים אותה לטובת בעלי ההון, ואומרים להם, קחו את כל מה שהוא מדינתי, ואתם... בעלות עצומות, שאסור יהיה מעבר לכמות מסוימת לקנות, שתהיה הקצבה לבנייה זולה, וחום זה על 400, דובר, בסוף ברק, טען שהוא הולך על הפשרה שלך, את אומרת שזה לא הפשרה שלך, 400 אלף, נכון שיש עוד 400 אלף בתקופה יותר מאוחרת, מה שאת לא הצעת נדמה לי. תראה, כן. יצחק, זה אני... עדיין אחוז קטן מהקרקעות. לא, זה לא אחוז קטן, מדובר ב-800,000 דונם שהם הליבה של הקרקעות במדינת ישראל. לא מדובר... מדובר על קרקעות... אז לא הקרקעות החקלאיות. לא, מדובר על הקרקעות היקרות והמשובחות ביותר של מדינת ישראל, שיהודן מגורים, תעסוקה, תיירות ומסחר. אז זה ממש, זה קרקעות שמשקל האפר בהן כמשקלו בזהב, והן הולכות להיות מטבע עובר לסוחר, ומדינת ישראל הופכת להיות בנק לסחר בקרקעות לכל המרבה במחיר, ומי יקנה את הקרקעות האלה? לא אתה ולא אני, ובוודאי לא אנשים פחות עמידים מאיתנו. אומר בין היתר, דירות נורא יקרות בארץ, אנחנו רוצים להוזיל אותם, רוצים להוזיל את הקרקעות. זה לא יקרה בשיטה הקיימת. עובדה שישראל היא מהיקרות ביותר בעולם. תרשה לי להגיד לך כמה דברים בעניין הזה. קודם כל, אין שום סיכוי בעולם
שהמחירה הזאת של העברת הקרקעות לידי בעלי הון תוזיל את הקרקעות, יקרה תהליך בדיוק הפוך. ושוב, זה חלק מאותו תהליך שבעיניי הוא פוסט-ציוני, שהמדינה נעלמת. המדינה, לפי, אתה יודע מה, לפי חזונו של הרצל, שאמר, המשאב הזה הקרקע לעולם יישאר בידי העם, כדי שיחידים לא יעשו בו כרצונם, הדבר הזה מתמוסס. התנך קדם לו, בארץ, נכון, לא, תימחר בארץ לא תימחר לצמיתות. וכל הערכים הבסיסיים האלה, גם היהודים, גם הסוציאליים, גם הציוניים, נמוגים לטובת שיקולים מסחריים, ונגד זה אני נלחמת. וכן, יש לי עימותים אידיאולוגיים על הרקע הזה, וזה היה באמת, כמו שאתה אומר, מחמם לב, שחבר'ה צעירים, הבינו מה שהמבוגרים לא הבינו. הרי אנחנו המבוגרים צריכים לשמור בשבילם על הנכסים המשותפים שלנו, ואנחנו הפקרנו אותם בעניין הזה, והם באו ואמרו, אל תפקירו אותנו, וזה היה מקסים, והחברה האלה הם פעילים פוליטיים, אידיאולוגיים, ומפלגת העבודה לא יהיו לחיים בלי להכניס לתוכה הרבה מאוד אנשים צעירים. זה התנאי הראשון, והתנאי השני הוא כמובן תוכן ערכי, ולא רק שלד פוליטי אינסטרומנטלי. בטוח, זה סיכוי, ברק ייבחר, ימית את עצמו לבחירה מחדש רק בעוד 3 שנים. הוא אגב מצדק אמר לפורשים, מה אתם רוצים? אתם רוצים שגם אחרי שרוב מחליט, תוכלו פשוט לצפצף עליו ולהישאר איתנו? את לא, מתווכחים, ובסוף יש הכרעה. תראה, דמוקרטיה זה דבר קצת יותר מורכב מהאמירה הזאת, אתה יודע. הבת שלי לפני שנתיים הייתה צריכה להתקבל החלטה בכיתה איזה עבודה הכיתה עושה בפרויקט מנהיגות, ורוב הכיתה רצה לעשות על זיהום הים, והבת שלי וחברה שלה רצתה לעשות על הזכויות של המנקות ושל המאבטחים בבית הספר. והמורה אמרה לה, אבל הרוב החליט. אז הבת שלי אמרה לה, סליחה, אבל דמוקרטיה זה גם זכויות המיעוט. ולכן אפשרו לה ולחברה שלה לעשות את העבודה על המנקות ועל המאבטחים. זה זכויות מיעוט יש, אבל בסדר. וגם מנהיג מפלגתי צריך להבין. אבל אם הרוב מחליט להיכנס לקואליציה למשל, אז הוא החליט. נכון. וההחלטה התקבלה, ואכן אנחנו בקואליציה, וברגע שנכנסים לקואליציה, וברגע שנכנסים לקואליציה, יש צורך, אני לא אגיד, אני אגיד את הקלישאה, לחבק את המיעוט. לחבק את המיעוט, לאפשר לו להיות שלם עם השקפת עולמו, לא לדחוק אותו לפינה, לא לנשל אותו מכל נכסיו, לתת לו את הכבוד המגיע לו, לתת לו להשתלב בתוך החיים המפלגתיים כמיעוט, ולא להפוך אותו באופן שהוא מאוד לא נבון מבחינה פוליטית, לאופוזיציה מוחלטת ומוגמרת, וכאן יש קשר. זאת היצעה שאני שומע שכל מיני אנשים יעצים לברק, אבל התגובה של ברק, עד כמה שאני מבין, ואולי זה לא חסר שחר, היא של שום דבר לא יעזור איתם. הם לא ילכו איתנו, הוא אומר, וכמה שננסה לחבק, כשמחליטים להיות נגד, אז אתה נגד. אני לא מקבלת את זה. אני רואה את המציאות הפוליטית, היו כמה צמתים בדרך שבהם היה אפשר לאחד את המפלגה ולהפוך אותה לגוף אחד. עדיין? כן, וזה עדיין... מה היית מציעה לברק לעשות? אני יודעת מה הוא צריך לעשות, אבל אני, בכל זאת, אתה יודע, יש דברים שאני לא רוצה לחלוק אותם. זה לא אינטימי עד דקה. זה לא אינטימי, אבל זה מסוג של מהלכים פוליטיים פנימיים, שאני ממש לא מעוניינת לחלוק אותם. ויש מה לעשות, את אומרת. ובהחלט, יש מה לעשות, ולאחד את השורות, ולפעול כאורגן אחד, ולאפשר לכל מיני זרמים. הרי זאת הייתה הגדולה של מפלגת העבודה תמיד, שהייתה מאוד מאוד פנורמית. תמיד היו בניצים ויונים, וסוציאליסטים ופחות סוציאליסטים. והיה לה קיום פוליטי מפואר לאורך השנים, ואין צורך להפוך את כולם לחיילים אחידים במחנה צבאי, כי מפלגה היא לא מחנה צבאי. בואי באמת, זאת באמת הזדמנות לעשות להבין איך את תופסת באמת סוציאל דמוקרטיה מודרנית. כי תראי, הסוציאל דמוקרטיה התעמאמה לא רק בגלל ניצחון של כלכלת השוק, כלכלת השוק בסך הכל ניצחה בעולם עד המשבר. וגם עוד לפני המשבר, ועוד כשאנשים ניסו לפתח סוציאל דמוקרטיה חדשה במערב אירופה, הם כבר פחות שמו דגש על הדברים שאת שמה עליהם היום את הדגש, אלא הם דיברו יותר על פמיניזם כחלק מזה, על ירוקים, על תרבות, בצרפת תרבות הפכה להיות גורם מאוד מרכזי של הסוציאל דמוקרטיה, ודברים מהסוג הזה. לא חזרה מהפרטות להלמה מחודשת, לא הנחות שמגבילות את בעלי ההון, את חוזרת לאיזה סוציאל דמוקרטיה קודמת, נכון שמשבר עוזר לך.
טוב, בוא אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים. אני מאמינה במדינת הרווחה המודרנית. זאת שקמה אחרי מלחמת העולם השנייה, שהייתה סוג של סינתזה בין כל מיני תיאוריות, אחרי שהוכח שהקפיטליזם הפרוע והאלים הוא מסוכן והרסני, ואחרי שהוכח שהקומוניזם הבולשוויקי הוא אכזרי לא פחות ואולי אפילו יותר. ומתוך שתי התיאוריות הקיצוניות האלה, קמה לה מדינת הרווחה המודרנית, שאומרת כמה דברים במקביל. היא אומרת, ההון הוא מבורך, הכישרון ראוי לתגמול, אנשים צריכים לעשות כסף וליזום ולספק מקומות עבודה. כמו שכתב במאמר תגובה על הטענה שלו נגדך, שאת נגד בעלי ההון. כן, לא, אז אותה מדינת רווחה מודרנית גורסת שההון הוא מבורך, ושאנשים יכולים להתאשר ולעשות כסף ולהיות מתוגמלים על כישרונם, ולא כל אחד נותן על פי יכולתו ומקבל על פי צרכיו, אלא באמת יש באמת קשת מאוד רחבה של אפשרויות לבני אדם. אבל במקביל, המדינה היא הרגולטור לא רק הביצועי, אלא גם המוסרי. והיא זו שמרסנת. כפי שהמדינה לא תיתן לבריון מאוד חזק ללכת ברחוב ולהרביץ מכות, כך היא גם תרסן את כוחו של ההון ברגע שהוא מזיק. והמדינה תקבע שכר מינימום, והמדינה תקבע זכויות סוציאליות, והמדינה תהיה רגולטור לכל מיני, להתפשטות יתר של ההון, והיא תאפשר לעצמה... אבל זה קיים בכלכלת השוק. נכון, אני... כן. זה כבר הושג נכון, בסך הכל. נכון, זה הושג. המודל הסוציאל דמוקרטי הנאור הוא המודל אידיאלי שלי. בעשורים האחרונים הייתה נסיגה ממנו לכיוון קפיטליזם מאוד מאוד חסר גבולות וחמדני שמכלה את עצמו. אתה יודע, ידיד משותף שלנו, אהוב על שנינו, זיכרונו לברכה, טומי לפיד, שהיה קפיטליסט בכל רמה חבריו, מנומק לחלוטין, והיו לנו על זה כמובן מריבות אינסוף, אמר שכקפיטליסט הוא יודע שהקפיטליזם חייב לשים לעצמו מוסרות וסייגים, אחרת הוא יחלה את עצמו. ומה שקרה באמת לקפיטליזם, שהוא היה כל כך פרוע, זה הוא אמר לפני המשבר. נכון, הוא אמר את זה לפני המשבר. הוא לא חי במשבר, כן. ומעניין מה הוא היה אומר על זה היום. אבל באמת זה מה שהביא את הקפיטליזם המוקצן, המוגזם, האגרסיבי, שבאמת הפך אנשים שוב לעבדים. אנחנו יסדנו עבדות מודרנית בעולם העבודה הקפיטליסטי, החופשי והנאור הזה. ובאמת, וכאן בא המשבר הכלכלי, ואני חושבת שמעולם לא התהלכתי על קרקע כל כך מוצקה, שאומרת, הנה, זאת הדרך, הסוציאל דמוקרטיה, הכלכלה ההוגנת והשפויה, שמאפשרת, אבל גם מרסנת. ואם ככה, את לא בעד, די היום קראתי בסוף השבוע הזה, היה מאמר של גוטווין, פרופסור גוטווין, שבדרך כלל קרוב לדעות סוציאל דמוקרטיות די בכיוון שמאלה, בארץ, שבו אומר, לא מספיק להתנגד להפרטה, צריך להחזיר מההפרטה אל הלאמה. זה one too much בשבילך? בדרך כלל כן. זאת אומרת, אני לא רואה כרגע משהו שהופרט ושיש להלאים. אני כן... חברת החשמל, אני יודע. חברת החשמל לא הופרטה. כן, אבל היא בדרך, כן. נכון, אני חושבת שהפרטה... הנמלים. אני חושבת שהפרטה צריכה להיגמר. אגב, מדינת ישראל היא מדינה ייחודית, היא מדינת קצה, היא מוקפת אויבים, במלוא המשמעות של המילה. אין לה פריבילגיות שיש למדינה שנמצאת במרכז אירופה, למשל. אבל כן, היא צריכה להגן על עצמה בכמה מישורים. במישור התשתיות ובמישור הביטחוני, אני חושבת שחיוני שלישראל יהיו תעשיות צבאיות ממשלתיות. אני חושבת שזו הייתה שגיאה. כמה מהפרטיות מצליחות יפה מאוד. בהחלט. והנה, כאן... לפעמים יש פטנט של מה שקוראים מניית זהב. נכון. שבה המדינה דואגת לאינטרסים שלה, גם שזה פרטי. והנה כאן הדברים באים לידי איזון. יהיו לך תעשיות צבאיות פרטיות, אבל אתה תשמור על תעשייה צבאית ממלכתית ולאומית חזקה ואיתנה, כי אתה עדיין מדינה שנמצאת במערכות צבאיות לעתים קרובות, והיא מדינת קצה. אני חושבת למשל שלהפריט את אל על, זאת הייתה טעות מאוד קשה. זה היית מחזירה את אל על? או שגוטווין אולי מציע? אני לא יודעת. לא, אני לא חסידה של צעדים קיצוניים כאלה. אני חושבת שכרגע אנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו צריכים, האבן מתגלגלת במורד ההר במהירות מאוד מסוכנת. הפרטת הקרקעות הייתה הדוגמה הקלאסית לזה, ואנחנו נמצאים בקרב בלימה כרגע, כדי למנוע הפרטות נוספות. הלאמות בלית ברירה, תראה, אם הבנקים היו מתמוטטים,
אז היה נכון שמדינת ישראל תלאים את הבנקים, אבל זה במקרה חירום. אבל הטענה של סטרסלב אחרים, אולי בצדק, היא שדווקא הפעילויות שעשה ביבי בשעתו כשר אוצר, הם שיצרו את המצב שבו אצלנו שום בנק לא התמוטט, המשבר עלינו עבר יחסית, עבר בקושי, אבל בפחות קושי. זאת פשוט עיוולת להגיד את הדבר הזה. הסיבה שהמשבר לא פגע בנו כל כך חזק, היא הסיבה שישראל שמרה בכל זאת על כלכלה יציבה ומסורתית, וביבי לא הצליח לממש את כל זממו ב-2003-2004. לו זה היה תלוי בו, הוא היה מביא לכאן את כל הבנקים הזרים שקרסו עכשיו כמו מגדל קלפים, והכלכלה שלנו הייתה מתפרקת. אני חושבת שטובי הכלכלנים יודעים את זה, שמה שהציל את מדינת ישראל במשבר הזה, והפך את המשבר לפחות חמור מבחינת ישראל, אלה המסגרות היציבות, הלאומיות, החזקות והמסורתיות. כלומר, עדיף שנתניהו להישאר בידיים שהוא נמצא בהם היום? יכול להיות שכן, כן. יכול להיות שטוב שיש בנק אחד שהוא בבעלות ממשלתית, יכול להיות שזה תורם לכלכלה, אבל בוודאי שלו כל תוכניותיו הגרנדיוזיות של נתניהו 2003-2004 היו מתממשות, מצבנו הכלכלי היה היום הרבה הרבה יותר חמור. תשמעי, אני לא יוצא פה מגדרי בשיחות האלה, כשם שאת לא יצאת מגדרי כשהיית בכל דיבורים, פתאום להתחיל לשפוך מחמאות, אבל אני מוכרח להגיד שהלב שלי מתחמם כל פעם מחדש, כשאני רואה את הרשימה של העניין החוק שלך בעניין העמידה של הקופאיות, ובעניין ההליכה לשירותים, שלכאורה זה מובן מאליו, אבל בלי חוק כנראה לא מאפשרים ללכת לשירותים, ובעניין עובדי הקבלן, ובעוד כמה וכמה וכמה עניינים מהסוג הזה, אני מוכרח להגיד שגם הלב הקר שלי מתחמם כל פעם מחדש, אני מודה. קודם כל אני שמחה לשמוע. אני חושבת שזאת המערכה על זכויות של עובדים, זה לא מערכה סקטוריאלית שולית. אני חושבת זה מאבק על כבוד האדם וחירותו. כי כל גם אחרון פרילנסרים, אני בעצמי נכון עם פרילנסר, או, מגינים עליי סוף סוף. נכון, יש לנו חוק שהגשנו עכשיו, והגנה שמה שיהיו זכויות גם למי ש75% מעבודתו הוא כפרילנסר. במקום אחד, כן. איזה תרגום עברי נתתם לזה, שבכלל לא הבנתי מהו, איך התרגום העברי לפרילנסר? אני כבר לא זוכרת. איזו מילה כזאת. המצאנו משהו, כן. כן, אבל הכוונה באמת לעצמאים, לכאורה, לכאורה עצמאים, אבל בפועל הם עובדים לכל דבר, שלא נהנים לא מהחוסן של עצמאים גדולים, ולא מהזכויות של עובדים שכירים. ואני באמת חושבת שדיברנו הרי על כל, על מדינת הרווחה המודרנית, על ההפרטות. ובעיקר, ואחד התוצרים הקשים ביותר של התהליכים האלה, היא זילות כבוד האדם העובד וחירותו. והפיכת זכויות שהן באמת מוקנות על פי חוק ועל פי אמנות בינלאומיות, באמת הפיכה שלהן למרמס והפקרה מוחלטת של העובדים. והיום יותר ויותר עובדים במסות אדירות שלא נפסקות, הם אנשים שכבר אין להם ביטחון תעסוקתי, גם אם הם עובדי מעמד הביניים, גם אם עובדים בהייטק, גם אם עובדים בתקשורת, אין להם ביטחון תעסוקתי, הם לא יודעים מה ילד יום, אין להם ביטחון, לעתים קרובות, אין להם ביטחון פנסיוני, והקיום, הקיום של הביטחון התעסוקתי נעשה מאוד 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 רופף, ואני חושבת שאם תתגשם משאלתם של כל המפריטנים עלי אדמות, וכל מישהו בעד הוזלת עלות העבודה ובעד אאוטסורסינג והפרטות וכן הלאה, אז בסופו של יום כולנו נמצא את עצמנו עובדי קבלן, עם שכר מאוד נמוך, נטולי זכויות, בלי יכולת לקחת משכנתה, בלי יכולת לגדל ילדים בכבוד, ואני לא רוצה לחיות במדינה כזאת, ולכן אני עושה הכל כדי שהדברים האלה לא יקרו. יש עניין אחד שאותי אישית מטריד כבר שנים, ואני שואל אותו כל פעם פה גם בשיחות כאן, ולא מקבל תשובה מספקת, ואני מלא לא שומע לך את הדגש מספיק. תראי, הרושם המתמיד שלי הוא שהשכר בארץ הוא מהנמוכים ביותר בעולם הערבי, ושזה שורש הבעיה, שפעם יוון הייתה הכי נמוכה, ואנגליה הייתה מן הנמוכות, ואנחנו היינו באמצע. היום אנחנו נמוכים יותר מיוון, הרבה יותר נמוכים מאשר אנגליה. אני מדבר על השכר נטו. אז אומרים לי, כן, אבל יש כל התוספות, וכל הרי השכר הוא ברוטו בשליש יותר מעבר למיסים, ויש להם כל התוספות האלה שנותנות אפשרויות שאין באירופה. בסופו של דבר, יש כל כך הרבה אנשים, כולל רופאים בראשית דרכם, ואחרים מגיעים עם 5,000 נטו. זאת הסיבה שאי אפשר להגיע לו לדירה, ובסוף גם חלק לא נשארים בארץ. זה נכון, אתה צודק. מה עושים? השכר הולך ונשחק לרוב האוכלוסייה, כלומר הממוצעים נשארים דומים,
שכר המוצע במשק הוא בסביבות 7,800 שקל. המוצעים נשארים דומים, אבל הקצוות גדלים. כלומר, יש יותר אנשים שמרוויחים הון תועפות, ויותר אנשים שמרוויחים מעט מאוד. והשחיקה, כמו שכבר אמרתי לך, אתה נתת דוגמאות טובות, השחיקה היא במקצועות מעמד הביניים, שהוא כבר פחות בטוח תעסוקתית ממה שהיו קודמיו בעשורים הקודמים. כלומר, אני מדברת על אקדמאים, על רופאים, על עורכי דין אפילו, על עיתונאים, שפעם זה היה מקצוע מכובד שמפרנסת בעליו בכבוד, והיום באמת הקיום התעסוקתי הוא מאוד רופא. יום בנורא, מה שאני שומע. שלא לדבר על מורות, למשל, שזאת שכבה אדירה באוכלוסייה, שמרוויחות שכר מביש, והדבר הכי נורא, השכר המביש שמשתכרות מורות עובדות משרד החינוך, הוא גבוה ואטרקטיבי לעומת שכר שמרוויחים היום הרבה מורים אחרים שהם כבר לא עובדי משרד החינוך, גם הם קורבן להעסקה באמצעות קבלנים. היום יש כל מיני עמותות, יובל חינוך והילה, של חברות כוח אדם לכל דבר, שמורים עובדים בהן ומפוטרים כל 9 חודשים בחופש הגדול. מה לעשות בעניין הזה? הטענה היא הרי השכר הוא פונקציה של הייצור. אם אנחנו עדיין, אני יודע מה, כוח הייצור שלנו נמוך בהשוואה ודאי לאמריקה, כלומר התפוקה לשעה וככה היא X אחוזים מהתפוקה בארצות הברית, אז השכר הוא בהתאם. לא, זה ממש לא הולך ככה. קודם כל אצל מורים בוודאי שזו החלטה מדינתית, אתה מסכים איתי שאת החינוך לא צריך להפריט, אני מקווה. ולכן מדובר כאן בהחלטה ממשלתית, איפה אתה שם את סדר העדיפויות שלך, אם אתה שם את סדר העדיפויות שלך, את משקל הכובד בחינוך, ואז אתה מתגמל מורים כמו שמגיע להם, ולא הופך אותם למי שמקבל משכורות רעב, וככה גם מדרדר את החינוך, וזאת החלטה לאומית, אמיצה של כסף, כשם שמחליטים להעביר המון כסף לתקציב הביטחון, או כשם מחליטים להעביר כספים לכל מיני מפעלים שנויים במחלוקת. כך מדובר בהחלטה שהיא אידיאולוגית, לאן הכסף הולך. עכשיו, השכר הוא פונקציה של הייצור, גם זה רחוק מהמציאות, כי יש מפעלים מרוויחים ומסגזגים, שבהם בעלים מתעשרים עושר שאין לו שיעור, אבל הם חוסכים בעלות העבודה, זה משאב שהוא הכי גמיש, אתה יודע, עלות העבודה זה הדבר הכי גמיש. חוץ מזה, עבודות שלא נותנות שכר ראוי, אז צריך לחפש עבודות אחרות, צריך לבנות את המשק ככה שהשכר יהיה חלק מהחישוב. קודם כל זה נכון, וגם אני חושבת שלמדינה יש אחריות לא רק להייטק שלה, אלא גם ללואו-טק שלה, ומדינה צריכה למשל להגן היום על הטקסטיל, יש עדיין 16,000 עובדים שמועסקים במפעלי טקסטיל במדינת ישראל, צריך להגן... שמענו מה קורה בירדן שם, נכון, עם האוטסורסינג הזה. צריך להגן בשיניים ובציפורניים על מפעלי הטקסטיל שלנו, כמו שארצות הברית הקפיטליסטית יודעת להגן על שתי מדינות הטקסטיל של הצפון ודרום קרוליינה, ומוציאה... שמדבר על החקלאים שלה וככה. נכון. מסבסדים שם, אתה יודע, המדינות... פירס ו... נכון, המדינות הכי קפיטליסטיות יודעות להגן על מקצועות שלמים ועל עיסוקים שלמים. זה מסבסדים. נו, אתה יכול להתראיין פה במקומי בכלל, ואתה תיתן טיעונים אפילו יותר טובים משלי. אני חושבת שמדינה זה לא עסק. והורים שלי ניצולי השואה עלו למדינת ישראל לא כדי לחיות בחנות מקולת ולא כדי לחיות בקניון, אלא כדי להגשים את המפעל הציוני, שאחד הבסיסים שלו הוא סולידריות כלפי כל האזרחים. אפרופו הורייך, מה, אביך הוא מלודג' הבנתי, או זה אימך? כן, אבי נפטר לפני 9 שנים, הוא במקורו היה מלודג', הוא ניצול שואה. אנשים אחים אנחנו, כי כבר סיפרת לך שגם המשפחה שלי היא מלודג'. אמא שלי מוורשה, תיבדל לחיים ארוכים. כן, אנחנו שניהם ניצולי שואה. ביררתי את איך אם נסעת לשם, היה לי רושם שאמרת לי שלא. קצת קשה לי. מה, אין לך מעניין אותך הדברים האלה? תראה, זה מעניין אותי, לגרמניה אני לא מצליחה לנסוע, קשה לי. באמת? כן. לפולין, ממודה שנסעתי רק פעם אחת, זה היה ב-93, כשליוויתי ככתבת כל ישראל את יצחק רבין המנוח בביקור שלו בפולין, שידרתי משם, ומצאתי את עצמי גם נאלצת להוציא את כל הפולנית החבויה שלי שזכרתי מהילדות, ולתרגם בתרגום בשידור חי הנאום של לך ולנסה. מה את אומרת? כן, זה קיים כי בבית... לא, ולנסה הוא ווינסה, כמו שהיה אומר ספיר, וויבני הוא היה קורא לי. כן, אז זה קשה לי נפשית להתעמת גם עם השפה הגרמנית, גם בפולין היה לי מאוד קשה, זה סוג של, זה דבר שהוא, באמת העובדה שאני בת לניצולי שואה היא מאוד מאוד מהותית בעיצוב האישיות שלי והאישיות הפוליטית שלי, כל השקפת העולם המוסרית שלי, גם על הציונות
וגם על ה... הציוניסטית הרבה יותר מחיקת לכת, מה שבדרך כלל חלק מאנשי השמאל, סוג מסוים שאנשי השמאל רואים את עצמם. אני לא יודעת אם יותר או פחות, אבל אני, כל השקפת העולם שלי יונקת מהציונות הסוציאליסטית. והציונות הסוציאליסטית בנתה את מדינת ישראל. ואני רואה בשני הדברים האלה, אני רואה ביניהם קשר שהוא בלתי נפרד לחלוטין בקיום שלנו כאן. ראיתי כל פעם את חוזרת על זה, גם היחס שלך לצבא, הוא לא אוטומטי, הוא לא, אין בו את הרפלקס המותנה הזה של סוג הביקורת, שיש לי סוג מסוים של אנשי שמאל. ברור שלא. זה יותר מורכב אצלך. זה לא מורכב, יש לנו צבא, והוא הכרח בעל יגונה, ואני גם לא מחבבת תופעות של השתמטות, יש לי אפילו סלידה מהן. אני חושבת ש... עכשיו אני חיה בתל אביב, זאת קהילה שבה... גם לא, מה שקרוי, מצפונית? אני חושבת שמדינה חזקה יכולה להרשות לעצמה בשוליים של הסרבנות על רקע מצפוני ולהכיל את זה. אבל זה בוודאי לא יכולה להרשות לזה להיות זרם מרכזי. ויש דבר שאני בזה לו עוד יותר, ואני רואה אותו אצל חבר'ה צעירים בסביבה של, של הבן שלי, שכמובן הוא לא כזה, אבל אני רואה חבר'ה שפשוט שלא מתגייסים לצבא, אפילו לא בגלל פציפיזם, אלא סתם כי לא בא להם. סוג של היעדר מחויבות מוחלט לחברה. ואני מגנה את התופעות האלה. אני חושבת שהן מאוד מסוכנות והרסניות לחברה הישראלית. הופתעתי לקרוא שיש לך עוד, חוץ משלי יחימוביץ', אני תקראת שלי רחל, שלי רוחל, שלי רחל יחימוביץ', רחל? כן, אני בכלל נקראת... איך בכלל נקראת, נשארת כל השנים בעיתונות, בשם כזה שלי יחימוביץ', שטוב, עכשיו אף אחד לא שומע את הצלצול שלו, כי מזמן כבר רואים אותך ולא את השם שלך, אבל אני מניח שבהתחלה לפחות זה שם די יחנאי בינינו בין עצמנו. נכון, והיה נורא קשה, כי... גדעון לברי, זיכרונו לברכה, מנהל הרדיו, ניסה לאלץ אותי להחליף את השם, ואם אתה הכרת את האיש, אז שגדעון לברי היה מנסה לאלץ אותך לעשות משהו, זה היה כמו פקודה מהשכינה. חוץ מזה שהכל זה, שהכל שלו לבדו היה גורם. והוא הפתיר לי את זה בשיחת טלפון, תחליפי את השם, ואז הוא ראה שהדבר, פקודה אינה מתבצעת, ואז הוא זימן אותי לשיחה במשרדו, שאם אני לא טועה, ישב שם גם שלום קיטל, שהיה אז מנהל מחלקת החדשות, וגער בי שאני חייבת לשנות את השם, כי כל הקריינים מתבלבלים, ולא מצליחים לבטא את זה כמו שצריך. והגיע הזמן שיהיה לי שם שמתאים לרדיו, ואמרתי לו שאני בת לשני הורים ניצולי שואה, ושאין לי שום כוונה לגדוע את זכר השם הזה, שאנחנו שלושה ילדים, שני בנים ובת להוריי, ושאני מתכוונת להישאר עם השם הזה, והוא קיבל, הנימוק של השואה פשוט שבר אותו. כן, ובשאלי למה? אני קרויה על שם סבתי רשל, רשל יחימוביץ', רשקה, ואת שלי זה רחל בכלל. כן, כן, האמת היא שאני קצת מצטערת שהשלי אומץ בהתלהבות כזאת ולא הרחל, כי רחל יותר מתאים לי. אבל זה מה שיצא. מאוחר מדי. כן, נראה לי שכבר מאוחר מדי. כן. ולא חבל לך על זה שספרים את לא ממשיכה לכתוב? חבל לי. אבל כסם שניים. נכון, והתחלתי לכתוב את השלישי. ואז כתבתי בערך שליש ספר, אפילו יותר. ומאוד אהבתי את זה, חשבתי שהוא עשוי להיות הטוב שבהם, ואז נכנסתי לפוליטיקה והכל נגמר באותו רגע, זאת אומרת ההישאבות הייתה כל כך טוטלית ומוחלטת. את נורא להיות את כך מוצף על איזה דבר שהוא בכל זאת לא את, הוא את, בסדר, אבל הוא את מבחוץ. קודם כל הוא מאוד מאוד עני, אני עושה דבר שהוא ממש מתאים לי. כבר אמרתי לך. אבל הזרם הפנימי של בן אדם הוא הרי לא זרם פוליטי, הזרם הפנימי הוא אלף עניינים, אהבה, שנאה, קנאה, ידידות, וכל אלף הדברים האחרים, שעליהם כותבים בספרים, לא בפוליטיקה. כן, זה מעניין מה שאתה אומר, וזה נכון, והחיים כמובן מורכבים מכמה זרמים שזורמים זה לצד זה במקביל, אבל אצלי הזרם הפוליטי הוא מאוד משמעותי באישיות, והוא היה מאז ומתמיד, זה לא שלקחתי איזה זרם שולי והתחלתי להשיט עליו סירה, זה באמת אני, ואני משתדלת כן להכניס קצת נורמליות לחיים, וכן לקיים חיים פרטיים.
לא כל כך אוהבת, לא כל כך, זה כל כך שואב, זה כל כך טוב, אני אג'ים, יש דבר אחד שהוא נשבעתי ואני עומדת בשבועתי, שלא ייפגע בשום פנים ואופן, וזה הילדים. זה דבר שלא נוגעים. וזה מצליח. וזה מצליח. אני זוכר שנתנו לך אישור ללכת לפוליטיקה. כן, הם היו חלק מהתהליך, והם גם מאוד מעורבים, והם גם ילדים מאוד מודעים, ומאוד סקרנים, ומאוד בקיאים, והם רוצים להיות שותפים לכל דבר, והם מייעצים לי, והם מונעים ממני לעשות דברים, והם הם באמת חלק בלתי נפרד מהקיום הזה. נו טוב, תשמעי, הזמן נגמר, מה נעשה? אז שלי רחל יחימוביץ'. תודה רבה. תודה רבה לך. זה היה שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני יונתן קולטון. שימו לב, אפשר להאזין לתוכנית באינטרנט www.iba.org.il. לאחר חדשות חצות, כאן ברשת בית, בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק, סליחה, בין שישי אישי עם משה תימור, 3 שעות של שישי אישי עם משה תימור אחרי חדשות חצות.